שבוע טוב ומבורך לכולם. אתמול היה אחד מרגעי השיא של המין האנושי, כן? אתמול היה גמר ליגת האלופות. שתיים שיחקו שם, ליברפול וטוטנהאם. אני יודע, רבים ורבות מכם, ממש ברגע זה, משפשפים את העיניים, מנקים את האוזניים. מה קרה להני הרחת לוקום הזה? הוא לא קולט שהוא בערוץ הכנסת ולא בערוץ הספורט. קולט, חכו שנייה, תהיו סובלניים איתי. אז ככה, ליברפול נגד טוטנהאם. הסיפור היה די מוכן לניצחון של ליברפול. המאמן שלהם שהפסיד מלא גמרים עד היום. הקבוצה ששנה שעברה חטפה מריאל מדריד האמתנית בגמר, וזה קרה. ליברפול ניצחה. הרבה מאוד חברים טובים שלי צהלו אמש והתרגשו עד דמעות. הלב שלי היה איתם. למה? ובכן, ליברפול פעם הייתה הקבוצה הכי חזקה באירופה. עד שקרו מספר אירועים שהשפיעו על הקבוצה באופן דרמטי. אלה היו אסונות שלא קשורים בדשא או במגרש. ליתר דיוק, אלה היו אסונות שקשורים לאוהדים של הקבוצה, שנחשבים לאוהדים המסורים והאוהבים ביותר. האסון הראשון היה בשנת 1985, בגמר ליגת האלופות, מול יובנטוס, באצטדיון הייזל בבריסל. יציע התמוטט עקב לחץ קהל, ומאוהדי ליברפול נהרגו 39 אנשים ונפצעו יותר מ-600. מצב זה הכין את הקרקע לאסון השני שהתרחש 4 שנים מאוחר יותר, 15 לאפריל 1989, באצטדיון הילסבורו בשפילד. משחק חצי הגמר, גביע אנגלי, ליברפול מול נוטינגהאם פורסט. האסון המחריד שבו נמחצו למוות 96 אוהדי ליברפול. התמונות היו מזוויעות, אבל כולם, במקום לעצור רגע ולחשוב, התנפלו כעדת כלבים מורעבת על אוהדי ליברפול. נכתב כי אוהדים הגיעו שיקורים, שהם הפריעו למאמצי ההצלה, שהם ניצלו את האירוע לעבירות מין ומה לא. הייתה גם ועדת חקירה, ועדת טיילור, וזו גם הטילה את מרבית האשמה לאוהדים. למרות ההחלטה לשנות את מבנה היציעים באנגליה לנצח, אין יותר יציאה עמידה, רק ישיבה, אין גדרות בין היציעים ועוד. אולם אוהדים לא ויתרו. בשנת 2009, 20 שנים לאחר האסון, החליטה הממשלה להקים ועדת חקירה עצמאית בראשות הבישוף של ליברפול, ג'יימס ג'ונס. ב-12 בספטמבר 2012 פרסמה הוועדה את מסקנותיה. הממצאים מחרידים. ראשית, הוועדה נקטה את האוהדים מכל אחריות לאסון. היא חשפה את מסע הטיוח של המשטרה שכלל סילוף עדויות, העלמת ראיות, וקבעה, שימו לב, ש-41 מהמתים נפטרו אחרי השעה 3:15, השעה אשר חוקר מקרה המוות המקורי קבע שכולם כבר מתו, ושייתכן שאם כוחות ההצלה היו מגיעים אליהם בזמן אמת, ניתן היה להציל את חייהם. באותו היום, בנאום בפרלמנט הבריטי, התנצל ראש הממשלה דיוויד קמרון בפני המשפחות על אי הצדק הכפול ואמר, אי הצדק של האירועים המחרידים, כישלון המדינה בהגנה על יקיריהם והמתנה בלתי נסבלת לאמת. גם אי הצדק של ביזוי החללים וההאשמה שהיו אשמים במותם. בנוסף, באפריל 2016, קבע חבר מושבעים באנגליה שהמשטרה אחראית לקריסת היציאה שהביא למותם של 96 בני אדם ולא האוהדים. אני אוהב כדורגל. מעולם לא הייתי אוהד של ליברפול, אבל יש להם פינה חמה מאוד בליבי, בעיקר עקב אותם אירועים בהם ניסו להשחיר את פניהם על חשבון הממסד. היום, אחרי שזכו בגביע, פעם שישית, אני מביט במדינתנו ושואל, לא הגיע הזמן לסיים את הטיוח בפרשת ילדי תימן, מזרח והבלקן, שהרי אנחנו כולנו יודעים, לשקר אין רגליים. אנו נמצאים בכל המדיות החברתיות. כנסו לפייסבוק, תעשו מסיבת שיתוף, או תשתפו את השידור החי שלנו, ובטוח שתזכו בהגרלה, אני אוהב אותי. תעקבו אחרינו באינסטוש, גם בטוויטר יש לנו שם המון תמונות, פרפראות והמון אינפורמציה חשובה. וכמובן, תודה לאחת והיחידה, תמי שמע, על התרגום לשפת הסימנים. שלא תזוזו, משכן לילה, מעברון ומתחילים. לך ירושלים, בין חומות העיר, לך ירושלים, אור חדש יאיר. וליבנו, וליבנו רק שיר אחד קיים. לך ירושלים, בין ירדן וים. ירושלים,
האחת ויחידה, עיר הבירה של כולנו, פה נמצאת ואנחנו יושבים בה בכנסת. אני שמח להיות פה ואני אציג לכם את האנשים שיושבים איתי הערב. איתי מצד ימין, בימין הקיצוני, דוקטור בני נוריאלי, אוניברסיטה העברית מיכאל עמק יזרעאל. ערב טוב. ערב טוב. ביקשת כדורגל, קיבלת כדורגל. אוריגי. גון ליברפול. כן, גם מוחמד סלח. גם סלח. אני חושב שהוא המצרי הראשון שמחזיק את גביע אירופה לאלופות. באמת? היה אחד באייקס, אבל הם לא זכו איתו בליגת האלופות. אה, אני יודע, שכחתי את השם שלו. הם לא זכו בליגת האלופות איתו, נכון. לא זכו בליגת האלופות איתו. צד, יאללה. הגיע הזמן, כן. דינה דיין, תנועת הפריפריות, ערב טוב, מה שלומך, סחל, האדום שלך. האדום, בדיוק. תראי, אנחנו שנינו... אחרי שלא באתי עם... ליברפול. גם הציפורניים, גם הזה. יאללה, סחל. האישה באדום. ליברפול. גון, גון יורד. והייתי עבור האייטם הראשון שלנו, שידון בירושלים. פרופסור אלון קדיש, החוג להיסטוריה באוניברסיטה העברית, ערב טוב, מה שלומך? מצוין. ופינה היסטורית, אולי יש איתנו יהלום ירושלמי, מאיר מיכה, בעלים ישראל פינתי, מה שלומך? ערב טוב, חג שמח. וואלה, חג שמח. חג ירושלים שמח. ברשותך, אני מתחיל עם פרופסור קדיש. תשמע, יום ירושלים, מדברים על העיר. אני לא יודע, אני לא רוצה לדבר באופן כללי, אווירה וכו' וכו' בארץ, אבל בוא נדבר רגע מבחינת היום הזה. על מה אנחנו מדברים מבחינת החג? האם זה חג לאומי? האם יש פה תפיסה של איזה יום שאנחנו חייבים לציין כי זה ירושלים וזו הבירה? במה מדובר בעצם? כן, זה חלק מתופעה של, שמדינות יוצאות לעצמן לוח שנה, שהוא מדמה את לוח השנה הדתי או המסורתי, עם ימים שנקבעו כימי חג, אבל לידי אוטובית האזרחית. ואז יש לנו ימי ציון שמחזקים את הזהות עם המדינה, את הזהות עם מקומות עם המדינה, הם אירועים בהיסטוריה של המדינה. לפעמים זה מצליח, לפעמים זה מצליח פחות, ולפעמים זה מצליח לתקופה קצובה. אבל המנהג הזה של ליצור ימי התייחסות, ימי חג, שאמורים ליצור פוקוס, על אירועים מסוימים במטרה ליצור הזדהות עם הכלל, הזדהות עם המדינה, זה תופעה שכיחה. אנחנו רואים את המצעדים הגדולים, מצעד הדגלים, בטח זה אולי הסמל או הסימבול שנשאר עכשיו, אבל השאלה הקריטית שלי, זה באמת אירוע שאמור לחבר את כל העם, או שרק ירושלים חוגגת? הוא אמור לחבר את כל העם. יש שימוש באירועים שהם לכאורה נקודתיים, אבל לחיבור של הכלל. והצלחה נמדדת על ידי הקיום שלו. זאת אומרת, כל זמן שמקיימים את האירועים האלה, זה עמיד על כך שהוא משמש פונקציה. יש כאלה שעם הזמן הולכים לאיבוד. אפשר לחשוב על אירועים כאלה כמה שמחבר בין כל מיני חלקים של אוכלוסייה. אפשר אבל גם לחשוב, כשאנחנו רואים את התמונות האלה, ואנחנו יודעים מי מוביל את הסיפור הזה של יום ירושלים, אפשר לחשוב על גם, בעקבות המי מוביל, גם מי מרוויח. פוליטית. תרבות פוליטית מיום ירושלים. אנחנו רואים את התמונות. זה קהל מאוד מוגדר. כן, אבל תזכור, העניין הוא הפונקציונלי. אם קונים את זה, סימן שזה מצליח. אה, בסדר. עכשיו, ברור שיש ניסיונות של גורמים שונים בתוך הקהילה הישראלית ליצור את היום שלהם. אתה יכול לשפוט, תכניס את זה לקונטקסט הפוליטי הכללי, מה המשקלה שלהם, מה המשקל שלהם, מה היכולת שלהם להכתיב את סדר היום. זה לא הסיבה, אבל זה המסובב. מאיר, תשמע, אני מכיר את ירושלים, מכיר ירושלים, יש לי פה חברים, יש לי פה קרובי משפחה. אני אדבר משהו עכשיו שכולם יבינו. אומרים שבירושלים יש שפה מיוחדת, יש התמצאות מיוחדת בשטח, ובעצם ירושלים היא כמו טריטוריה, יענו, יש פה איזה משהו מיוחד. אתה הרי פה נמצא... הרבה זמן. בסדר, אני לא אגיד כמה. לא צריך, אבל... תן לי ככה, תן לי טעימה ממה ירושלים מסמנת. קודם כל, ירושלים זה נאמנות. ירושלמים הם נאמנים. לעיר שלהם. נאמנים לעיר שלהם. השפה שלהם היא שפה מיוחדת. לא משנה, אני אוהב בתל אביב, שאלו אותו מאיפה אתה, הוא לא יגיד מירושלים, הוא יגיד, אני מנחלאות. אני ממוסררה. אני בקרית יובל, קרית מזמיל, שמות של פעם. עכשיו בא מישהו למסעדה, שואל אותי, תגיד, איך אני מגיע ל... אנחנו צריכים להגיד, אתה איזה חומוס פינאטי, חומוס פינאטי. אז יוצא, מישהו אומר לי, איפה אני מגיע, איך מגיע למקרפים? אני, יש לי ציוני דרך, אני יוצא, אומר לו, תראה את הבניין של הכנסת הישנה, תמשיך ישר, תראה בצד שמאל המגרש של ביתר, תראה עוד טיפה למטה, איפה תחנת רכבת, תיקח ימינה בתחנת רכבת, שם תראה את המזנון של סנדו, שם זה המקרפים. בבקשה. יש וריאציה אחרת על העניין. ואני אפילו פעם הפעלתי אותה, אבל די בכוונה.
ששאלו אותי בכניסה לעיר, איך להגיע לבית הנשיא? את מפה לא טוב להגיע לבית הנשיא. מפה לא טוב. זה גם נכון. עכשיו נשמע, אנחנו מדברים על זה, אבל אנחנו גם מדברים על אווירה שהיא אחרת, כאילו, מבחינת עיר. אנחנו מדברים על ההתייחסות של קבוצה לקבוצה, כאילו, בין שכונות, לבין ספורט, לבין מסעדות, לבין מיקום בעיר. יש פה, כאילו... ירושלמי יש לו חסידות לכל דבר. אם הוא מחליט שהוא הולך על משהו, יש מלחמה בלתי סופית, מי החומוס הכי טוב. אני רואה את הקלנטים שלי, אני אהבתי להיות הגורו שלהם, הם חסידים שלי, הם רבים ביניהם. זה יותר טוב, זה השם, הם מנתחים את המנה גם כן. מעבר לזה, ירושלמים נכנסים למסעדה, הוא לא שואל אף אחד, הוא רואה מקום פנוי, שיושבים משפחה, יושב לאדם, אין כזה דבר בתל אביב. אין דבר. בואו רגע לא נשווה רק את תל אביב לירושלים, כי בדרך יש עוד כמה. למשל, אנשים יכולים להתווכח על איזה חומוס הכי טוב גם ביפו, או ברמלה, או בלוד. זה נכון. אנחנו לא, ישראל זה לא רק תל אביב עם ירושלים. זה לא הוויכוח של ירושלמי. נכון. יש הבדל. הוויכוח של ירושלמי סיפור אחר מהתל אביבי. התל אביבי אומר... קרמי, עם כל מיני ניואנסים, עפיצות, כן, עפיצות וזה. אצלנו, וואלה, וואחת חומוס, תאמין לי, היה אחלה חומוס, קראנו אמא של החומוס. זה השפה הירושלמית. אבל אני גם רוצה להגיד לך משהו אחד, שכאילו, הקטע, הוויכוח בין מה שאמרת על הדרך, הוא שונה מהוויכוח, ירושלים זה לא כפר. זה עיר הכי גדולה. בדיוק. אבל מתנהגת כמו כפר. זה בדיוק הקטע. זה כפר. אבל איך אפשר כפר? תמיד הוא אומר שכונה. אני כשבאתי לירושלים, שאלתי אנשים, אמרו לי גילו, גילו, אני לא מבין בזה, אני ווייז. אבל אנשים פה לא מדברים ככה, יש להם מוד אחר של הגעה לעניינים. אני רוצה לשאול אותך על השוק ועל החשיבות שלו לעיר. כי היום, אתה יודע, הרבה מדברים על העיר וכו' וכו', ומחנה יהודה כבר נהיה אימפריה. מה השתנה בשוק בשנים האחרונות? שאנשים פשוטים כבר לא קונים שם. באמת? אנשים שהיו רגילים לקנות את הצטרונל ואת הקולורבי, כבר לא הולכים בשם. למה לא? מכיוון שזה נהיה אקסקלוסיבי בשבילהם. שוק זה עד שפעם, הם הולכים עם מהמאות, הם סלים פלסטיק. כל בוקר. כל בוקר לשוק. זה יקר. כל בוקר לשוק. היום, סליחה, פרופסור שנייה, היום באה למאפייה מתלונן אצלי, הייתה פעם באה אישה עם סל, לוקחת 20 פיתות, היום באה תייר, לוקח פיתה, אמר לו, תן לי שתי שקיות. זה נהיה בלגן. אבל יש לך את העניין הזה, עוד פעם סיבוב מסובב, אין בסטות. נכון. בסטות, תקנות ירקות, יש לך כמה פינות, עכשיו יש תחינה, ועוד תחינה, ועוד חלבה. כן, הגדרה מסובבת. הייתה בו לברנין, זה הפך למסעדות, זה הפך ל... אני הייתי, האמת, אני ראיתי קצת... גיוון זה לא הקרמל. קצת. זה לא כמו פעם. למרות שזה שוק ענקי. זה שוק ענקי. השטח גדול, אבל כמות הירקות קטנה. אפרופו הירקות והפירות השתנו שם, הדברים שאפילו ירקן שמוכר, לא יודע, אבל הוא רוצה למכור לתייר. אני עד לזה שיש לי חבר שיקיבל איזה סוג של פריז, היה מן קרמבולה, אז הוא לא יודע מה להסביר לאותו אינטליגנט שבא מתל אביב, אמר לו, זה דבר בלתי לגלי. בלתי. אתה יודע שהיה לי סבא שקראו לו סבא חנות, והייתה לו חנות בשוק. וזה היה, החיים שלהם, זה היה התרנגולת, אתה קונה אותה ככה, ומורט לה את ה... והירקות, הכי פשטות שיש. היום אתה נכנס לשוק, אני מרגישה שהגעתי לאיזה... משהו באיטליה, כן, אתה יודע, אולי אני חושב על זה, אולי זה הקדמה, וזה, כן, נגיד לך, אני בא בערב לשוק מחנה יהודה, וואו, כאילו רוק אנד רול, אנשים, יש אווירה, הופעות, מסעדות, מה? כן, כאלה דברים. היום התנועה פעם הייתה מכיוון ירושלים לשפלה, והיום אם אתה נוסע, אתה רואה כל השפלה, בוויקנדים עולים לירושלים. נכון. ל-Airbnb, לוויקנדים, לסופים, יש הרבה... תרבויות בירושלים. אם אתם רוצים לדעת רוב הרשתות, מסתבר שהם יצאו בירושלים, הרשתות הכי גדולות. אם זה ארומה, וילל, ובורגר בר. מי השפים הטובים? איפה יצאו? עזרא קדם? אסף גרנית, מחנה יהודה. כן, כל החבר'ה הטובים יצאו בירושלים. יש גם מוסדות, כאילו יש מוסדות, אתה יודע, אתה מוסד, קדוש מוסד. יש מוסדות שאתה יודע, אתה מסתובב בארץ, אתה אומר את השם של המקום. כמובן, כאילו. זה אבן ציון, מי שבא לירושלים, זה חלק מהכותל. אז אני רוצה לשאול אותך, תראה, עכשיו זה קטע, כן, תראה. מאבני הכותל. זה חלק מהסיבוב, זה חלק מה... אז אני רוצה לשאול אותך, אחרי כל הסיפור הזה של יום ירושלים, אולי עדיף לקחת אנשים, כמו מאיר פה, ולהגיד, תקשיבו, יש לנו פה שרשרת זהב של אנשים, שהם בעצם ירושלים. למה אנחנו לא מחברים את השרשרת זהב הזאת לאיזה מין אירוע לאומי, ועושים פה משהו שכולם יתחברו אליו? ניסיונות יש כל הזמן. ליצור אירועים, כמה שיותר גדולים, כמה שיותר מאחדים.
הם בתוך הפסיפס הזה של אינטרסים שמושכים כל אחד לכיוון שלו, אני רוצה שהאירוע יהיה לטעמי ולא לטעמו של מישהו אחר. יש גם תחרות במקומות שונים בארץ. בסופו של דבר, אני צריך להגיד כהיסטוריון, בסופו של דבר מה שקובע זה הצלחה. לדעתי, הצלחה זה מה שמאיר מדבר. אנחנו רוצים להצליח כירושלמים מעבר לכסף. לדעתי מה שמאיר מדבר, זו הצלחה. החיבור בכל המופעים שהיום יש לך, אתה יורד לעיר העתיקה, יש לך שם מוזיקה מזרחית עם עוד, ואתה ברי חבר'ה בצפון תל אביב באים... הבית ספר במוסררה. כן, כל האקדמיות שפתחו... זה גם הצלחה, הדברים האלה הם הצלחה, אבל יש פה ניחוס, הני, כי בעצם הציבור הדתי הלאומי, הוא ניחס את היום הזה, אנחנו רואים את התמונות, ובאיזשהו מקום, כשאני מסתכלת בתור בת לירושלמים גם, קצת מרגישה ניכור, כי יש פה משהו... אבל זה רק אספקט. שהוא... אתה מבין מה אני אומרת? אמר ניחוס, אני אשר תרגמתי את זה לנחס. נחס. ככה זה ירושלמי. אני הסתכלתי במפה של האירועים, באמת לא כולם כוללים את הציבור הציוני דתי, אבל רוב האירועים הם לא קשורים בשום דבר כמעט... לירושלמיות. הם לא קשורים לשום דבר שקשור באיזושהי תרבות עממית. זה לא נכון. אני רואה. אדוני. אני מכיש. אני מסביר לך, אתה באת מאיפה? מעמק ישראל? אני מלמד בעמק ישראל. יופי, אז תשמע, יש לנו דבר שלא יקחו את זה מאיתנו, יש לנו תשירת הבקשות, תשירת הסליחות. נכון. התפילה, הסיור בנחלאות. נכון. המוזיאון שמקימים אותו בנחלאות. יש לנו מספר עדות הכי גדול בארץ. נגיד לך עדות שאתה כדוקטור לא מכיר. אתה יודע מה זה אורפלי? כך, תקיש על האירועים. יש לי את המפה של האירועים. זה מאוד יפה. תקיש על אין אירועים עממיים כמעט בכלל. ביום ירושלים, כן, אני מתכוון. כן. היום. אז אולי. היום בירושלים. יש איזה סוג של לקחו את זה. אני אשאל משהו אחר. בית ביאליק שזה בסדר, ובית קולנוע, בית ספר לקולנוע מעלה שזה בסדר, וכאלה בדרך כלל, אבל אין מה שהני דיבר עליו לפני כן. אבל אני חושב, אתה יודע, אולי אחד הדברים המדהימים, זה מדהים שאני את תל אביב ומגיע עם כבודה של ירושלים, אבל אחד הדברים המדהימים בירושלים, שאתה לא צריך לבוא במיוחד ביום ירושלים כדי לראות את הדברים האלה. בירושלים יש פה חגיגה שהיא נמשכת 365 ימים בשנה, וזה היופי. אני מסכים עם מאיר שהוא אומר, תשמע, אתה רואה פה טורים, עולים לירושלים ביום חמישי. יום חמישי, השוק לא הולך לישון. השוק עובד כל הלילה, פתאום הבוקר אתה רואה את האנשים פותחים את הבסטות ואלה אודרוב מתחילים. אני לא ידעתי. אבל פה יש לך בעיה של הצלחת יתר. מה לגבי אוכלוסייה שהשתמשה בשוק? זה בדיוק. וזו השאלה שלי, כי אני קצת הייתי בהלם ממה שמאיר אמר, שהוא אומר שאין אנשים שמגיעים לשוק, אני לא ידעתי את זה. זה כבר לא אספת. אני אגיד את האמת, יש לי חברים שיושבים בשוק ושותים, בבתי קפה שם, והם דווקא אוהבים את השוק, אבל אני לא יודע. אבל אני רוצה לשאול לכם שאלה. לסיום האייטם, אם אני עוצם את העיניים, ואתם שניכם, אתה ירושלמי ותיק, ואתה גם היסטוריון וגם... גם ירושלמי ותיק. נכון. מה הדבר שאני עכשיו שואל אתכם היום, הכי מסמן את ירושלים? מה האנשים באים ואומרים, מה זה ירושלים? אבל יש לך פה שני דברים שונים. מה ירושלמי אומר על ירושלים? ברור. ומה אנשים שבאים אומרים על ירושלים? אני שואל, אתה בתור ירושלמי, בא לך בענה, אומר לך, אני בא לירושלים, תגיד לי מה הכי ירושלמי עכשיו. אתה בא לתל אביב, אני אגיד חיים. לכם אין ים. תבוא, אני אקח אותך. אז זהו, זה היתרון הגדול. אז תגיד לי, מה הכי ירושלים? הבריכה באינקה. אין חול וכל האיכס הזה. מה הדבר הראשון בירושלים? אני חושב, זה נשמע מטומטם האבנים. האבנים, מבחינה זאת, זאת אבן בעלת צביון חזותי מאוד מאוד ברור. לא משנה שבמקור זה חלק בגלל שזה החומר הבנייה המצוי, ואחר כך החוק הבריטי. שהתגלגל לאיסטרבלוף של ציפוי בתים שעשויים ממשהו אחר, אבל הפטינה שהאבן מקבלת, הצבע של ירושלים, הוא ירושלמי. בייחוד, תחשוב על ירושלים בזמן שקיעה. כן, קיבלתי. תסתכל על האדום. קיבלתי. האדום שבזמן השקיעה של האבנים הירושלמיות, האבנים עם ברזל. זה... מאיר. אז מדברים אווירה אחרת. זה הצבע. מאיר, מה ירושלמי? גם האבנים, אבל גם האנשים, תקשיבו. זה מה שאני חשבתי. אני תקשיבו, אני אספר לכם סיפור אמיתי, וזה מתועד אפילו, 1990, או ב-2001, בכניסה לפינתי, ערב פסח, חבל מתפוצץ, הורג אמא, בעל וילדה קטנה. זה היה ב-5:05. תקשיב, היה שקט, אחרי חצי שעה, ראית מה זה נאמנות ירושלמי, אנשים באו, בכל האזור, עזרו. מי שיכל לסייע,
באו ועזרו, והחום שנתנו, הרגישו שאנחנו לא לבד, שלא ינצחו אותנו. זה היה משהו נפלא, זה התחיל בחמש אחר הצהריים לצערנו, ועד ארבע לפנות בוקר, ראית אנשים שבאו לעזור. וזה נגע לי ליבי, אני את ירושלים לעולם לא יעזוב. קיבלתי. יום ירושלים, חבר'ה, תשמעו, עיר יוצאת דופן, פנטסטית, היסטוריה, הווה, מה שאתם, אנשים מעניינים, אבנים ויופי. אחלה אבנים. אחלה אבנים. פרופסור אלון קדיש, מאיר מיכה, בעלי מסעדת פינאטי, תודה רבה לכם. תבואו לירושלים, גם לא ביום ירושלים. כיף פה, תאמינו לי, אתם באים לשוק פיצוץ. מעברו ואנחנו הולכים לאייטם הבא. שלום, ועכשיו אנחנו הולכים לדבר על חלק שלדעתנו, באופן כללי כולנו, לא מקבל מספיק מקום בהיסטוריה של מדינת ישראל, וזה יום הזיכרון לנספים בעלייה מאתיופיה. איתי באולפן, ואני אומר את זה לאט, כסאו שפראו, נכון? אני אומר נכון? פעיל חברתי, ושלב ווובו, נכון? אהלן, ערב טוב, אתה פעיל חברתי, אתה איש מיזם, סיפור על הדרך. עכשיו, אני רוצה שתראה, אני מתחיל איתך. אני רוצה שנדבר על נקודה קריטית. תראה, הקהילה האתיופית סובלת כמעט באופן יומיומי ממה שקורה בחברה הישראלית, אם זה דחייה, אם זה גזענות ממסדית, אם זה גזענות אישית, יש פה בעיות. ופה, אני ככל שקראתי יותר והתעמקתי בסיפור של ההגעה מאתיופיה, ברגל, אלפי קילומטרים, כמה אנשים... זה נראה לי באיזשהו מקום שאנחנו לא מצליחים לראות את זה. אז בואו תשתף אנשים באופן מהר מאוד, מה הלך, על מה אנחנו מדברים, ואיזה גודל ונפח צריך לקבל הסיפור הזה. טוב, נראה לי כולם יודעים את כל האתגרים שקיימים, ומתוך האתגרים האלה שקיימים, ומתוך הקושי של כל תהליך הקליטה, מתוך הדבר הזה באמת באמת יצא המיזם המאוד מאוד מדהים הזה. שהבנו בסופו של דבר, כדי להצליח לעשות פה תהליך באמת באמת משמעותי, זה לא עוד כסף, זה לא עוד כל מיני דברים כאלה שהם מאוד מאוד חיצוניים, הבנו שצריך להתעסק טיפה בלב. ולהתעסק בלב זה בעיקר בעיקר לשנות תודעה, ולשנות תודעה זה לשנות אולי את כל התדמית, לא יודע, את כל האתוס הישראלי שאולי טיפה אני הרגשתי שגדלתי עליו. בסדר? האתוס הישראלי שאומר, מדינת ישראל, החסונה, החזקה, שמה את יהודי אתיופיה על הכתפיים, שמה אותם במטוס, הביאה אותם לארץ ישראל, זה לא נכון. אבל זה לא נכון. לא, אני אומר. לא, אני רק אומר. ומתוך הדבר הזה, הבנו שצריך פה לספר את הסיפור. הסיפור הוא אחר לחלוטין. הסיפור הוא על משפחות, שכמעט 2,000 שנה רק חולמים להגיע לכאן לירוסלם. זה הדבר היחיד שמחזיק את יהודי אתיופיה במהלך כל השנים האלה. לא משנה מה הם עוברים, לא משנה כמה אנשים נהרגים בדרך על הסיפור הזה. זו תודעת חיים שמחיית יהודי אתיופיה כל הזמן הזה, ובשנייה הראשונה שהשערים לכיוון ירושלים נפתחו, אנשים בלי למצמץ השאירו את כל העולם הכלכלי שלהם אחורה, הבית, מה שאתם רוצים, לקחו את המינימום של המינימום והתחילו מסע, שהם ידעו איפה הם מתחילים, ידעו בעזרת השם איפה הם יסיימו שזה בירוסלם, והלכו מתוך אמונה מאוד מאוד גדולה, שהכוח של ירושלים ישמור עליהם בדרך, והכוח של ירושלים זה חלום... שסוף סוף הוא מגיע. אתה יודע מה מדהים אותי, אתה אומר את זה, הפנים שלך כאילו מוציאות אור. אתה קורן מהסיפור. אתה אומר סיפור שהוא סיפור טרגי, כי הרבה אחים ואחיות ומשפחה איבדנו לאורך הדרך, אני אומר איבדנו כי זו הרגשה שלי שאיבדנו הרבה אנשים. אנשים, כמו שאמרת, קמו ולקחו כלום ועזבו למסע שהם ידעו, שהם לא יגיעו אליו כולם בסופו. אבל הייתה מטרה, ותשים לב, היום במדינת ישראל, 2019, אני מוכן להתערב שרוב האנשים לא מכירים את הסיפור. הם באמת חושבים שבאה מדינת ישראל, שמה מטוסים, אמרה, יאללה, בואו, תעלו. וזה לא נכון. למה זה לא קורה? זה הסיבה, אני חושב, שיש מיזם סיפור על הדרך. לשבור את התפיסות המוקדמות האלה, בסדר? שעליהם גדלנו כל הזמן. החוסר מודעות של הסיפור הזה בתוך הבתי ספר, בסדר?
התפיסה החברתית שיש יהודי אתיופיה עם איזה מספר כזה איכשהו שם, בסדר? ויש אפילו אנשים שיבואו ויגידו שיהודי אתיופיה הם בכלל איזשהו עול מאוד מאוד גדול על החברה בישראל. זאת אומרת, אין להם בכלל משהו להביא. זאת אומרת, אתה מגיע לקבוצות, אתה מדבר עם אנשים ואומרים לך, בואנה, לא רק שהבאנו אתכם, אתה מבין, אנשים כאילו זה. ובאמת, מתוך המקום הזה הרגשנו, יש פה סיפור שהוא לא שלי, שהוא לא של החברה. בסוף, זה יהודי אתיופיה שהלכו ברגל, אבל זה הסיפור הציוני שלנו כעם, כאומה. זה ירושלים המשותפת של כולנו, של כל אחד ואחד מאיתנו פה. ולכן, סיפור מזם על הדרך, שיזם אותו חברי וידידי דוד הבטה, והחברה למתנסים ככה באמת לקחה את הסיפור הזה עם שני הידיים ומנפה אותו, וכבר קרוב לחמש שנים, יותר ממאה ומשהו סיפורים, דברים פשוטים של אנשים כמוך וכל אחד ואחד פה בחברה בישראל, שיכול לקחת את הסלון שלו, להביא את החברים הכי קרובים שלו, שרוצים לחשוף אותם לסיפור הזה. לחשוף אותם באמת באמת לדבר המאוד מאוד גדול הזה, לחלום המאוד מאוד גדול, למאמץ הבלתי פוסק הזה של יהודי אתיופיה, לספר את הדבר הזה, ולהביא מספר שלנו אחד, כל אחד כמוני, כמוהו, או אלפים כאלה שנמצאים, שבאים ופשוט מספרים בצורה הכי חיה שיכולה להיות, את הפסיעות שלהם ברגל, את כל מה שהם עברו בדרך. קיסאו, מה שלומך? וכולי. אהלן, אהלן. תשמע, עכשיו אחרי כל מה ששמענו פה, משלב, אני חושב על זה, אני מסתכל על גונדר, יש מחנה, ואני שומע בבחירות האחרונות, פונים לחברת הכנסת פנינה תמנו שטה, אחרי כל הסיפור הזה, מנסים להגיד לה, אם תבואי איתנו לקואליציה, נעלה 7,000 עד 8,000 אנשים. אתה פעיל חברתי, אתה מסתכל מהצד. איך אנחנו בכלל מכניסים... יש עוד אחים ואחרת, היו פה באולפן שלי, חבר'ה צעירים, שההורים שלהם הם שם, והם לא ראו אותם כבר פיזית, מעל ל-15 שנה. תראה, כל הסיפור הזה עכשיו, היום אנחנו מציינים את נספי סודן, שאיבדנו 4,000 איש. שזה אנשים באמת קמו והלכו, ולא ציפו שאף אחד, אף אחד יבוא להציל אותם. כל הסיפור הזה שאנחנו מכירים, מטוסים, מבצעים סודיים, אנחנו מכירים לאחר מכן. את כל הסיפור הזה שהיה לפני, אף אחד לא יודע. אף אחד לא יודע מה עבר על כל אחד ואחד. אני מסתובב בשכונות, אני שואל, אני מתעניין. יש משפחות שאיבדו הכל, ובן אדם אחד הגיע לפה. ולצערי הרב, אנחנו לא לומדים מעבר. שמדינת ישראל לא לומדת ממה שהיה, ועדיין ממשיכה באותה דרך. לפני שבוע חזרתי מאתיופיה. ביקרתי במחנות אדיס וגונדר, וואי, לא ידעתי, חבל שלא ידעתי. אתה רוצה להגיד לי כמה אנשים יש שם, בבקשה? כי אתה יודע, כל הזמן עובדים עלינו. כרגע עלו סביבות 600, היו, אם אני עושה חישוב נכון, היו 8,000, עלו עוד 600, כרגע יש 7,000 ומשהו. וזה כל הסיפור. זה כל הסיפור, וזה כל הסיפור. איך אנחנו כחברה לא... לא, אני לא מצליחה להבין, אני משתגעת מזה. אני... משפחות של חיילי צהל שיושבים שם. כן, כן. משפחות של אנשים שחיים בארץ כבר... מה זה הדבר הזה? בדיוק. ואתה רואה, בשנייה, הוא היה יכול לעשות ברור, את זה. ברור, החלטה פשוטה. בשנייה. כל התירוץ הזה של הכסף, זה שטיות. זה... שלום, מזל שהעדה... שכמעט 500 מיליון שקל, שעוד פעם אנחנו הולכים לשפוך על זה. 2.5 מיליארד, אבל מי סופר. יש 2.5 מיליארד. אז בדיוק, אז ל-8,000 יהודים אין כסף. זה תירוץ, זה תירוץ, זה לא באמת תירוץ מוסדר. אני חייב לשאול משהו. מה שרציתי להגיד, נקודה נוספת, אני לא רק שביקרתי רק במחנות, ביקרתי גם בבתי קבעות, בגונדר ואדיס. אין מקום, אין מקום. הסתובבתי, יש בתי קברות שלא רשום את השם שלהם. אתה מבין מה זה? זה כאילו שאין אף אחד יטפל בזה. אני רק רוצה להבין, אתה אומר שאנשים שחיים במחנות, או במחנה בגונדר ובאדיס, בעצם נקברים בבתי קברות בלי שמות, כי אין מקום בבתי קברות. בלי שמות, והכל מלא באדיס. אתה יכול להגיע לשם, אפילו אין לך מקום לדוח בין קבר לקבר. זה אומר ש... כל איזה יומיים, שלוש, מישהו הולך. ועדיין מדינת ישראל מתעלמת מזה.
וזה אפשר לסיים את זה תוך שבוע, זה לא עניין של כסף. אני חייב לשאול, אני בקושי שומע, אני בקושי, רק בסוף, אתה הזכרת את מדינת ישראל. במקסימום אני שומע שמדינת ישראל היא פסיבית. מדינת ישראל היא לא פסיבית, היא אקטיבית. זה שלא תופסים את ה-12,000 שעשו את המסע מאתיופיה לסודן ומביאים אותם לכאן, זה אקטיבי. הפקרה זה עניין אקטיבי. זה שהאנשים האלה חיים במחנות בגונדר ובאדיס, זה עניין אקטיבי. איך אנחנו יודעים שזה אקטיבי? זה שיטה. זה מתחיל כבר בצפון אפריקה בסוף שנות ה-40, שנות ה-50. קו ישר מחבר בין כל מה שקרה בצפון אפריקה, עם המחנות המאגרים, כולל בדרום צרפת, למה שקורה באתיופיה. כולל המסע. יהודים מרוקאים עשו מסע בסוף שנות ה-50, תחילת שנות ה-60, ואתם יודעים איך איסר הראל, למשל, שכתב מאמר על זה, דו איך הוא מתייחס לזה? סלקציה טבעית. מי שיותר חזק יגיע. זה בדיוק מה שאתה ציירת. המדינה היא אקטיבית. היא לא פסיבית, היא לא מתעלמת. הפקרה זה עניין אקטיבי. קיסר, בבקשה. כן, זה בדיוק, זה בדיוק גם מה שציינתי, זה מה שהציעו לפנינה תמנו שטה, זה, שראיתי את זה, אני הזדעדעתי. גם אני. זה כאילו, אנחנו הפכנו להיות משחק פוליטי. משחק פוליטי, שזה, אם תעשו, אז ניתן לכם תפקיד. עכשיו, זה לא היה אמור להגיע לפוליטיקה. מדינת ישראל, מחובתה, כמדינה יהודית, צריכה לעשות את זה באופן עצמאי. אני אשאל אותך שאלה, אתה יודע, שאלה שגילו, אולי יהיה לך קצת קשה לענות, אבל אני לא יודע, כי אני צריך לקבל עליה תשובה. מבין האנשים במחנה בגונדר ובאדיס, לכולם יש קובע משפחה בארץ? יש, יש. רובם עם דרגה ראשונה, ו... עכשיו, יש פה עניין, יש פה עניין. כל כך אותו דבר. אם יש בעבר... אמרו, כל מי שיש לו הורי פה, יכול להגיע. היום, שנה לאחר מכן, אמרו, כל מי שיש לו ילדים פה, יכול להגיע. זה אומר שמשחק. כן, משחק. בואו, עכשיו, בואו. אם ההורים שלי עלו, חז וחלי לעלו לפה, ואני הייתי שם, ובמהלך ההמתנה הזאת, ההורים שלי מתו, אז כנראה, כיום, היום אני לא יכול לעלות. לעלות, כן, אתה נשאר שם. זה בדיוק העניין. שלב, אני רוצה לשאול אותך שאלה לגבי המיזם, סיפור על הדרך. איך מגיעים אליכם? כאילו שאנשים יוכלו להגיע. זה פתוח גם לבתי ספר? זה פתוח גם? זה פתוח לכולם. איך מגיעים אליכם? האתר אפשר לעשות בכל גוגל פשוט. סיפור על הדרך. סיפור על הדרך. אפשר לראות שם, יש שם לינקים של מספרים, יש שם לינקים של אנשים שרוצים להזמין סיפורים אליהם. אני גם ככה אשתמש אולי בבמה שלך, יש לנו באמת הצפה מאוד מאוד גדולה של בקשות של אנשים שרוצים לבוא ולשמוע את הסיפור, ויש לנו גם אתגר יחסית גדול במספרים, שיהיה לנו הרבה מספרים. יש מספרים. ואתגר המספרים, אני אומר, ואני ככה באמת משרואה אותנו פה, רחל, את שומעת? יש לנו פה צופה שנמצאת איתנו אונליין, רחל גיל יוסף. רחל, לגייס אנשים. ולחבר אותם לשלב. יכול להגיד מילה בעניין הזה? רגע, רק שנייה, תסיים את המשפט, סליחה. ואני אומר, תראו, אפשר לעשות פה, אפשר לשבת פה ימים, בסדר? לנסות שנייה להסביר פה את כל התהליך שעובר פה, אבל באמת באמת הסוגיה הזאת של אדיס, הסוגיה הזאת של באמת באמת האנשים שנמצאים שם, מה זה אנשים? זה משפחות. זה משפחות מקרבה ראשונה, בסדר? שכל פעם... הממשלה הזאת טיפה מגמגמת, וכל פעם כאילו היא קוראת לזה באיזשהו שם אחר או משהו אחר. מה אני אגיד לכם? הגיע הזמן לסגור את הפינה. קיסאו, משפט סיום? המשפט סיום שלי, גם ההיסטוריה של יהודי אתיופיה על נספי סודן, שהמדינה צריכה לקחת את זה בידיים שלה, צריך להכניס את זה, אנחנו נספר כמובן, אבל זה צריך להיות בבתי ספר, צריך לחנך את זה מההתחלה. אני למדתי פה. עשיתי תואר פה. אף פעם לא שמע על יהודי אתיופיה. אף פעם לא שמע. אני עובד בעבודה מכובדת, ואנשים מסביב לא יודעים עלינו כלום. היום אני אומר להם, יש יום נספי סודן. אומרים, מה זה הדבר הזה? לא מה, זה משהו כן. קשור אליכם? העניין הזה שהמדינה קצת משאירה אותנו בשוליים, זה נראה לי... זה עדינות. אני יודע שאין ממשלה, אני יודע שזו ממשלת מעבר. חייכם, 8,000 איש, אנחנו רואים שזה דפוס, הגיע הזמן לסגור את הסיפור הזה,
תעביאו את האחים והאחיות שלנו פה ודי, חלס. כסאו שיפראו ושלב וובו, נכון? וובו. תודה רבה לכם שבאתם. תיכנסו למיזם סיפור על הדרך, תתנדבו גם לספר את הסיפור וגם תזמינו אותם אליכם הביתה. זה פנטסטי. מעברנו ואנחנו עוברים לאייטם הבא. יש לי קצר בנוח, זה גורם לי לשכוח, מה עשיתי אתמול, ומה זה צעצמון. יש לי קצר בנוח, זה גורם לי לשכוח, מה עשיתי אתמול, ומה זה צעצמון. יש כאלה שיקראו לסיפור הזה בריחת מוחות, יש כאלה שיגידו שזו הברחת מוחות, ויש מישהו שעשה על זה מחקר ואנחנו רוצים לדבר איתו. איתנו פה בסקייפ פרופסור דן בן דוד, נשיא מוסד שורש למחקר כלכלי חברתי. ערב טוב דן, מה שלומך? ערב טוב. תשמע, קראנו ואני רוצה לשאול, האם מה שאתה רואה, א', בוא תסביר לנו מה ראית בחברה הישראלית, סורי, מה ראית בחברה הישראלית, טובת מי שלא קרא את המאמר. באופן כללי, העניין של עזיבת הארץ זה לא בהיקפים ענקיים, יש לה פה 9 מיליון איש, לא מדובר על הרבה, אבל הבעיה מתמקדת ככל הנראה, ככל שמדובר באנשים יותר משכילים, הסיפור הזה הולך ומחריף, ושאנחנו מסתכלים למשל בתחום ההייטק, ענפי התעשייה בתחום ההייטק, מועסקים שם רק 2.5% מהמשרות בתחום, בכלל בישראל, אבל החבר'ה האלה מייצאים או מהווים 40% מכלל הייצוא של ישראל. אם אנחנו מוסיפים להם את כל הרופאים בארץ, שבעצם אחראים על הבריאות של כולנו, מוסיפים את כל הסגל הבכיר באוניברסיטאות המחקר, שהם אמונים לחנך את הדור הזה ואת הדורות הבאים, בסך הכל מדובר פה על פחות מ-130 אלף איש. ואז הסיפור הזה מתחיל להיות קצת יותר רציני. כלומר, שאנחנו רואים את שיעורי העזיבה, למשל, של בוגרי תארים אקדמיים. אז ב-2014, על כל ישראלי שחזר לארץ, עזבו 2.5. עד 2017, על כל אחד שחזר, זה כבר עלה ל-4.5. כלומר, יש פה כיוון מאוד... יש לי שאלה רגע ברשותך, יש לי שאלה. אז אני מבין שיוצאים פה אנשים, יוצאים פה אנשים משכילים. והשאלה הקריטית, כתוב בריחת מוחות. אולי זה בכלל לא בריחת מוחות, אולי מבריחים את המוחות מפה. יש פה עוד הפעם משהו אקטיבי שהממסד עושה או לא עושה, וגורם לאנשים האלו לעזוב את הארץ? תראה, אני חושב שזה נכון, אני חושב שהממסד הוא האחראי, כלומר, יש כאן מדינה שהולכת ומתרחקת מהמדינות המובילות כבר 40 שנה, משנות ה-70, פריון העבודה בישראל הוא לא רק מהנמוכים במדינות המפותחות, אבל בהשוואה למדינות המובילות אנחנו בנסיגה, הפער בין המדינות ה-G7 לישראל גדל יותר מפי 3, זה עניין של החלטות, זה עדיפויות לאומיות. לאן הולך הכסף? למה הכבישים פה כבר צפופים? למה בתי החולים נראים כפי שהם? ולמה יש לנו מערכת חינוך מהגרועות בעולם המפותח? אפשר לשאול שאלה, דן? שלום. שלום ברכה. בוא נגיד שישראל היא מדינה מסדר גודל בינוני. בסוציולוגיה קוראים לזה סמי-פריפריאלית. אני חושב שהשוואה תוכל לעשות לנו סדר. האם מבחינת מדינות שדומות לישראל, כן? דומות לישראל מבחינת סדר הגודל שלהם, העוצמה הכלכלית, טכנולוגית וכולי שלהם, האם אפשר לראות גם תופעה דומה של בריחת מוחות? תלוי, אם אנחנו מסתכלים למשל על מדינות אירופה, אז הרי יש את האיחוד האירופי, שאפשר לעבור ממדינה למדינה, וזה לא נחשב, כלומר, זה לא אותו סדר גודל, וגם יש מעבר פנימה והחוצה. אצלנו הכיוון הוא די חד כיווני מבחינת המוחות. אם אנחנו מסתכלים על רופאים, אז מלאי הרופאים הישראלים בחול הולך וגדל, מלאי הרופאים שעלו לארץ הולך ויורד, מצטמצם. כשאנחנו מסתכלים למשל על מספר הרופאים הישראלים בארצות הברית, איזה 3,500,
אנחנו בסדרי גודל של אנגליה ומדינות עם 60 מיליון איש, 60-70 מיליון איש, תלוי במדינה, 40 מיליון איש, ואנחנו בסך הכל שמדברים על הקבוצה שבגיל 25 ומעלה, שמימם יוצאים הרופאים, אנחנו בסך הכל 4.5 מיליון. אין, זה כלי מידה אחר לגמרי ממה ש... אנחנו נמצאים בסכנה דמוגרפית במובן הזה, כי תשמע, אני קורא מישהו שעושה ספין על המאמר שלך היום בעיתון הארץ, וכותב, תשמעו, כותב פרופסור דן דוד, ואני יודע שאתה לא כתבת את זה, הוא אומר, זה השמאלנים. שמאלנים זה עשירונים עליונים, אין ימין בעשירונים העליונים, הוא מתכוון לא רק שמאלנים, גם אני וגם אתה יודעים את זה, הוא מתכוון לאשכנזים משכילים, הוא אומר, אלה עוזבים את הארץ. זה נראה לך לעניין כשמישהו עושה כזה ספין, אנחנו באמת בסכנה כזו? תשמע, הסכנה היא של ישראל, זה לא עניין של ימין שמאל, אנחנו כבר רחוקים מאוד מהסיפור הזה, וגם לא אשכנזים ספרדים. אמא שלי נולדה בעיראק, אבא שלי נולד בליטא, אז מה אני בדיוק? אתה מחליט, לפי תליה, לפי תליה. אני ישראלי, כל השטויות האלה זה כבר די, חלס. מה שחשוב... אם אנחנו מסתכלים על כלכלה, אז אנחנו כן מוצאים דווקא שייכות לאתנוס במעמד, אנחנו אבל בסדר. דווקא הפרופסור המכובד צריך לדעת את זה. אוקיי. אז הפרופסור הפחות מכובד אולי יודע שהדבר המרכזי הוא השכלה. למי יש השכלה ולמי שאין. והדבר שהכי קובע הצלחה בלימודים, זה השכלת האם, השכלת ההורים ובעיקר השכלת האם. ודווקא מערכת החינוך בישראל היא אחת הגרועות בעולם ולהתמודד עם הסיפור הזה. אם נסתכלים למשל על המדינות המובילות בעולם המפותח, הילד שאימו לא סיימה תיכון, ההישגים שלו נמוכים ב6% מילד שאימו סיימה תיכון, ילד שאימו סיימה עם תואר אקדמי, הציונים גבוהים ב6%. בישראל זה נמוך ב20% וגבוה ב20%. הבעיה כאן היא מערכת שפשוט לא מתמודדת עם המשקל שבאים מהבית, זה הכל. אז בעצם מה שרוגל אלפר כותב בעיתון הארץ חסר בסיס. לא מדובר פה בשמאל ימין, מדובר פה בעצם בתופעה שבה אנשים משכילים עם יכולות שמתאימות לחול, יותר אדפטיביים לחול, הם אלו שעוזבים. הבעיה כאן שמדובר פה על קבוצה מאוד מאוד קטנה של החברה הישראלית, ה-130,000 איש האלה, זה בסך הכל 1.5% מהאוכלוסייה בישראל. אם יעזבו כאן כמה עשרות אלפים, המדינה כולה בצרה, מי יהיו פה הרופאים, מי יהיה בהייטק ומי יחנך את הדורות הבאים. בכל האוניברסיטאות המחקר בישראל יש פחות מ-5,000 איש. ואנחנו, שאנחנו מסתכלים על מספר הישראלים רק במחלקות הכי טובות בארצות הברית, אם זה במדע המחשב, בכלכלה, בפילוסופיה, בפיזיקה, כימיה, אנחנו רואים מספר דו-ספרתי, כלומר, רק הישראלים במחלקות הכי טובות בארצות הברית, הם מספר דו-ספרתי של כל הישראלים באקדמיה בישראל, ואני מדבר רק על חבר'ה שעם קביעות שמה או מסלולי קביעות, לא מבקרים, לא שבתוניסטים, לא סטודנטים, אלא אנשים שחיים שם בצורה קבועה, ואנחנו מאבדים אותם. אנחנו מדברים פה על סדרי גודל. אם רק מדברים למשל על תחום מדעי המחשב, הישראלים... פה. גדול. תורידו לי בבקשה את השיחה רגע, כדי שאני אוכל להמשיך לדבר עם פרופסור בן דוד. חבר'ה, יש לי שאלה אחרת. יש לי שאלה אחרת, אני רוצה רגע לשאול אותך. אז בוא נדבר רגע על הצד האקטיבי. אחרי שדיברנו על כל הרע וזה, מה המדינה צריכה לעשות כדי לא להמשיך ולהחמיר את המצב ולשמר פה את אותם אנשים? אז הסיפור כאן הוא לא לתת יותר כסף לאנשים האלה, זה לא עניין של תלאים, זה עניין של תקן מדינה שלמה. Okay. להעביר אותנו למסלול, לתת כמה שיותר כלים לכמה שיותר אנשים ותנאים כמה שיותר טובים. תחשוב על מנוע, יש את כל הצילינדרים של המנוע, אבל חלקים ענקיים של המנוע הישראלים פשוט לא במשחק. מחצית מהאוכלוסייה כל כך ענייה שבכלל לא משלמת מס הכנסה. 92% מכל המס הכנסה בא משני העשירונים העליונים. אנחנו חייבים פה לשתף יותר אנשים בעסק הזה. לא עושים להם טובה, אנחנו זקוקים להם. ההון האנושי. אנחנו זקוקים ליותר צילינדרים. בעצם ההון האנושי הכלוא במדינת ישראל שלא משקיעים בו, שהוא לא, אני אקרא לו ההון האנושי הכלוא בפריפריה, אין מה לעשות. אם היינו משקיעים בעצם קצת יותר, זה היה יכול להיראות קצת אחרת. אתה לא תוכל למנוע מאנשים לקום וללכת, כשארצות הברית מציעה
פי עשר יותר, אבל אתה יכול בעצם להפוך יותר אנשים לחלק מהמשחק הזה של העולם היותר טכנולוגי וכו'. אני יכולה להגיד לכם שבמצפה רמון, לדוגמה, אתה לא רואה את זה, אין לדוגמה מגמת מדעי מחשב בבית ספר תיכון, וגם ילדים שהם סופר, סופר ריאליים, לומדים 10 יחידות פיזיקה, כי זה מה שיש להם, כי הם לא יכולים ללמוד מדעי מחשב. וזה בעצם השקעה בהון האנושי שהוא קלו, ושהוא זה שאולי יוכל לתת פה את המענה לדבר הזה. תראו, אנחנו לא תמיד היינו כאלה, וזה הסיפור. בשנות ה-50, 60, עד אמצע שנות ה-70, ישראל לא רק לא הלכה והתרחקה מהעולם המפותח, הלכנו וסגרנו פערים בקצב מדהים. אנחנו הוספנו בתי חולים, הוספנו אוניברסיטאות, היו פה 7 אוניברסיטאות מחקר, עד אמצע שנות ה-70, הדור שהקים את המדינה, שלא היה לו גרוש על הנשמה, בנה אוניברסיטאות ובנה בתי חולים. אנחנו, שהרבה יותר עשירים מהם, והאוכלוסייה הכפילה את עצמה, אנחנו פשוט הזנחנו את כל... מספרים לנו כל הזמן, מספרים לנו כל הזמן שאנחנו בעצם מדינה, זה מה שאני כל הזמן שומעת כשאני קצת מתלוננת, אז אומרים לי תמיד, אנחנו חיים במדינה הכי מדהימה במערב, זו מדינה הכי עשירה, מה את רוצה, הכל בסדר. מה שאתה מתאר כאן זה מצב שונה לגמרי ממה שעולה מהמחקר שלך. בעצם הסיפור הזה של צמצום הפערים, אתה אומר שהמצב שלנו משנות ה-50, או בהשוואה לשנות ה-50, רק הולך ומדרדר בעצם. לא. המצב השתפר, רמת החיים עלתה מאוד, והמצב, המדינה הזו בסך הכל זה נס כלכלי ונס חברתי. אוקיי, אז איפה הבעיה? הבעיה היא שאנחנו פשוט איבדנו את דרכנו. הבעיה היא בעדיפויות הלאומיות של מדינת ישראל שהשתנו מקצה לקצה מאז שנות ה-70. במקום ללכת בכיוונים שהם ממלכתיים, שעוזרים לכולנו, אנחנו הזנחנו, למשל, הייתה פה צפיפות על הכבישים מבחינת מספר כלי הרכב לקילומטר כביש, הצפיפות פה הייתה זהה למדינות הקטנות באירופה ב-1970, מאז הצפיפות כאן גדלה פי 5, אנחנו עם צפיפות שהיום היא פי 3 מאשר הצפיפות אצלם, ויש לנו 40% פחות מכוניות לנפש. מישהו פשוט שכח פה לבנות כבישים ורכבות איפה שרוב האוכלוסייה גרה. הצפיפות בבתי החולים בצניחה חופשית מאז שנות ה-70, אז הצפיפות היום בבתי החולים היא הגבוהה בעולם המפותח, והכל עלינו. ברשותך פרופסור בן דוד, אני רוצה לצרף אלינו את פרופסור לילך לברי, ממש לטעימה קצרה. ערב טוב פרופסור לברי, מה שלומך? ערב טוב, שלומי טוב, מה שלומך? טוב, תודה. תשמעי, בואי נדבר איתך על הצד השני, כי אני יודע שאת חוקרת את הצד השני של היהודים והישראלים שמגיעים לארצות הברית. נכון. את שומעת את מה שאומר פרופסור בן דוד, וזה מדהים אותי. בואי נדבר רגע על הצד השני, כשאת רואה אותם כבר שם, מה הם אומרים? הרבה יותר טוב לנו, נמאס לנו, טוב לנו, עזבו אותנו? אז אוקיי, זה מתחלק לכמה קבוצות. בגדול, נתחיל מזה שיש כ-600,000 ישראלים בכלל בחול, ובערך קצת מעל מחציתם בארצות הברית. הסיבות שונות ומגוונות, חלקן זה בריחת מוחות, אבל הרוב זה לא. עכשיו, צריך לזכור שחלק מאלה שמאגרים מישראל גם חוזרים אליה. הרבה פעמים אנחנו חושבים שמי שמאגר עושה את זה ושוכח לחזור. אז שיעורי החזרה... אבל אני רוצה ברשותך להתמקד בשאלה, האם הם עוזבים כי לא טוב להם פה, הם רוצים לנצל את הבחוץ ואז הם חוזרים מגעגועים, או שזה סיפור אחר לגמרי? הם מגיבים בעיקר לגורמי משיכה בארצות הברית. זאת אומרת, זה לא שמישהו דוחף אותם מפה, אלא זה שהתפיסה שלהם ששם אולי הם ירוויחו יותר כסף, אולי רמת החיים שלהם תגדל, אולי הם יוכלו להשיג השכלה גבוהה יותר, אבל הם בהחלט, רובם כמעט ככולם, מגיבים בעיקר למשיכה בארצות הברית ולא לדחיפה בישראל. כולל מלחמות ופיגועים וכדומה. ומה אנחנו צריכים לעשות על מנת למנוע את גורמי המשיכה האלה מלמשוך אותם ולהחזיק אותם פה בארץ? זה תלוי באמת בקבוצות של אנשים. אלה שנוסעים לנושא של קידום מקצועי כזה או אחר, ובכללם בריחת מוחות, הנושא של דן בן דוד שהוא העיר על הנושא של היעדר תקנים במוסדות להשכלה גבוהה, הוא לגמרי צודק, אני מאוד מסכימה איתו. לילך? כן. רציתי לשאול, ההגירה של הרבה אנשים משכילים, אזרחים משכילים, היא לא באמת מסיימת את הסיפור שלהם עם ישראל, נכון? הקשרים נמשכים, גם קשרים אקדמיים, גם קשרים כלכליים. אנחנו לומדים את זה למשל מהמחקרים של ינון כהן. זאת אומרת, הקשר עדיין נמשך. הקשר נמשך ברמה כזאת או אחרת, לא אצל כולם,
אבל אצל מרביתם, אם זה ברמה החברתית, אם זה ברמה הכלכלית, בעיקר ברמה החברתית, כי ארצות הברית בכל זאת קצת רחוקה לקשרים יומיומיים, אנחנו קוראים לזה קשרים טרנס-לאומיים. אבל בהחלט כן, גם הצריכה של מוצרי תרבות ממשיכה גם שם, בהחלט. וקשר עם חברים, קשר עם משפחה, זה גם הסיבות שהרבה פעמים מחזירות אנשים, המשפחה, החינוך של הילדים בארץ, אלה הגורמים, בין הגורמים המרכזיים שמושכים אנשים לחזור, בין אם הם יגרו בשביל השכלה גבוהה, ובין אם הם יגרו רק בשביל לעשות כסף. אני רוצה להודות לשניכם, פרופסור דן בן דוד, נשיא מוסד שורש למחקר כלכלי חברתי, פרופסור ילך לברי, ראש התוכנית לתואר שני בניהול וארגון מערכות חינוך ומכללת תורנים, תם ולא נשלם, אנחנו בטוח נחזור לעניין הזה. תודה רבה לשניכם. תודה. אנחנו עוברים ככה לאט ובזריזות לתוך המעברון האחרון ולאייטם שלנו, דברו איתנו. בנושאים, אתם יכולים לשאול על מה שאתם רוצים. תתקשרו למערכות שלכם, הם יזרימו לכם שאלות מביכות. תעשו משהו. תמיד רוצים מסיבת עיתונאים, למה לא מדברים? הנה אני מדבר. והנה זה הגיע, ואם כבר אנחנו בירושלים, אז אנחנו התחלנו עם ירושלים, אנחנו גם נסיים עם ירושלים. למה? כי היום יום ירושלים, זה מה יש, ואיתי. מיכל שירז שילאור, נכון? אמרתי נכון? שרז שילאור. שרז שילאור, סורי. מנהלת תוכניות אקטיביזם לסובלנות במרכז הבין תרבותי לירושלים. באמצע, יושב, יונתן ודאי, בעלים מסעדת בבל ימן, עליהן יונתן, מה שלומך? ערב טוב. ופה, ממש לידי, יושבת מרב סטיין, מנהלת יוזמות חלון להר ציון. מה שלומך? ברוך. אני רוצה להתחיל איתך דווקא. כן. אני רוצה שתספרי לי, תראי, אנחנו מדברים על אירועי ירושלים סובלנית. עכשיו, דיברו פה על האבנים, דיברו פה על האוכל, דיברו פה על האנשים. סבלנות לא היה בדיוק, כאילו לא, המילה סבלנות לא הסתובבה פה על השולחן. אז בואי נדבר רגע על איך אנחנו מגיעים לירושלים סובלנית. אז בוא רגע, אני אתגר את זה עוד קצת ואגיד לא סתם סובלנות, אלא בירת הסובלנות. היית אומרת בירת ישראל, אני איתך, אבל עכשיו כאילו נסחפת קצת, יאללה, סחתן, בסדר מיכל. אז מה זה בירת הסובלנות? מה זה עיר שהיא בירה של משהו? בירת האופניים, לדוגמה. זה כנראה עיר שיש בה קהילה של הרבה רוכבי אופניים. זה לא ירושלים. נכון, זה לא ירושלים. עליות וירידות זה לא עובד פה טוב. הרבה רוכבי אופניים, הרבה שבילים, תשתיות, אנשים מגיעים מכל העולם לראות את האופניים, את השבילים, את הסיורים, נכון? אז אנחנו אומרים שירושלים היא בירת הסובלנות, כי יש פה קהילה של 1,000 אנשים שמתעסקים בסובלנות כל יום בירושלים, יש אירוע של סובלנות כל יום, יש פה תשתיות, זאת אומרת, העיר שלנו היא מורכבת מהמון המון סוגים של אנשים, זה גם ערבים, יהודים, חרדים, חילונים, אבל זה גם להטאבים ומבקשי מקלט ופגועי נפש וממש כל סוגי האנשים. יש פה כל מיני קהילות קטנות בעיר שאנחנו פוגשים אותם כל היום. אני לא נעים לי לעבור ממך כאילו ליונתן, כי איך הוא מחרב לך את הסובלנות בשנייה, עם סיפור אחד כאילו כל הסובלנות עפה מהחלון, אבל חכי רגע עוד שנייה. תכף נגיע לאיך היא נחרבת גם, אבל אני חושבת שהירושלמים עצמם, ביום-יום, אנחנו סקרנים לפגוש את האנשים האחרים, ואנחנו בסך הכל רוצים לחיות פה טוב ביחד, ורוב האירועים האלימים שאנחנו שומעים עליהם בתקשורת, הם לא של ירושלמים, אנשים מחוץ לכאן. זאת אומרת, הירושלמים מחפשים פה לחיות פה טוב, לחיות פה בשקט. אני אתן לך איזה נתון אחד, כל יום על הרכבת הקלה עולים 160 אלף אנשים מכל המגזרים בירושלים. פעם בשנה אתה שומע על אירוע, אבל ברשת אתה מוצא כל יום פוסטים של הערבי שיושב ליד החרדי, שיושב ליד זאת אומרת, זה היום יום. במובן הזה ירושלים, אני לא יודע עד כמה היא פלורלית, עד כמה היא סובלנית, אבל היא הרבה יותר סובלנית מתל אביב. ברור. חיים משותפים. מתל אביב אין ערבים. בדיוק, אתה חי ביחד. ובקושי יש חרדים. מה אתם מרימים? אל תעשו את זה. סתם. ואבי להרים קצת. באמת, היום יום ירושלים, אנחנו באמת מציינים רב תרבותיות של העיר הזאת. בעצם כל האירועים, והסיבה שאנחנו כאן, זה שיש 80 אירועים כבר שנה רביעית, של ירושלמים, על ירושלמים, בשביל ירושלמים, שחוגגים את המגוון הזה. אוקיי, אז עכשיו, בסדר, אני איתך, מרב. ספרי לנו מה זה יוזמת חלון להר ציון, לפני שאני עובר ליונתן. חלון להר ציון זו תוכנית שבאה להפוך את הר ציון להיות מקום סובלני יותר ואלים פחות. אולי צריך להגיד במילה מה יש בהר ציון. בהר ציון יש מבנה אחד שקדוש ליהודים, נוצרים ומוסלמים בו זמנית. ולפחות באלף השנים האחרונות יש שם חיכוכים
בין יהודים, נוצרים ומוסלמים. ואני חושבת שהמקום הזה יכול להיות מתכון לאסון, אבל הוא יכול להיות גם, ומה שאנחנו עושים בו זה הזדמנות אדירה, גם להידברות, גם ליצירת פתח, לחיים משותפים ביחד, שבו אנחנו, אין לנו רצון לערבב בין כל הדתות, ושכולם ביחד יתפללו לביאת המשיח, או ישירו קומביה. אבל שכל אחד יכבד את נוכחותו של האחר, בגבולות מה שנוח לו ומה שהוא יכול לעשות, וביחד אנחנו פשוט חיים, פשוט חיים ביחד, כי ככה זה, כי זו המציאות. התחלתי עם שתי יוזמות, ובואו נדבר על היוזמה תכלס בשטח, איך זה קורה. בא בליאמן, איזה קטע איתך. אני רוצה להגיד שירושלים לא צריכה פרזנטורים, היא רב תרבותית בפני עצמה. הסכמנו. לפני שנה. הסכמנו. עכשיו בוא נדבר על היוזמה הפרטית שלך. להפעיל בעצם עסק בשבת. מסעדה כשרה שפתוחה בשבת, ובעצם נותנת אפשרות גם לחילונים וגם לדתיים להיפגש יחד בשבת, תוך שמירת השבת ותוך כבוד הדדי, זאת אומרת, הקרבות הדדיות שהחילונים מקריבים, מדוגמה זה שהם לא ישנו במקום, לא ישמעו מוזיקה, אבל מצד שני הם כן יוכלו לשבת שם ולאכול ו... לשלם אחרי השבת. אני לא יודע איך אתה בירושלים. מצאנו בתאים, אני אספר לך איך זה עובד. בוא אני אגיד לך איך זה עובד, מצאנו בתאים. אל תפריע. אתה בא למסעדה, אתה נכנס, אתה אוכל, בסוף אתה צריך לשלם. אתה משלם בשבת, אם אתה שומר. לא, כמו בתי מלון. בתי מלון, התשלום מוטמע, או שהוא משולם מראש, או כמובן שאין שם את הבסיס של האמון בבתי המלון, הם דואגים... לקחת כרטיס אשראי, כן. אגב, גם בגלל זה ירושלים היא בירת הסובלנות, כי רק בירושלים יכולה לבוא כזאת יוזמה שאומרת, אנחנו צריכים לחיות ביחד פה, אנחנו צריכים בימי שבת להיות ביחד. עכשיו חכה. כל הבשורות, אני חושב שהרבה מהבשורות קרו, יצאו מירושלים, כי מציון תצא תורה בדבר אדוני מירושלים, ככה כתוב, זה באמת קורה. אבל תראה איך היא באה לי לתוך הכאילו, לתוך הגלגלים. אבל עכשיו ספר לי על התעודת כשרות שיש לך. אין לי. אבל זה לא ירושלמים. אנחנו מדברים על השטח רוצה סובלנות. רבנות ירושלים. אבל אתה עדיין לא אכפת לך, כאילו אתה ממשיך בסטנדרט שלך, אתה אומר, אני רוצה לייצר מרחב שבו גם חילונים, גם דתיים, יכולים לבוא, לשבת בשבת, לדבר אחד עם השני, לעשות את הדבר הזה, ואתה מייצר בעצם את המרחב הסובלני הזה. אתה יודע, אני, שיש הלכה שאומרת שכשאתה שואל בעל בית עם כשר, ואומר לך כן, אתה אוכל. נאמן. ממש ככה, נאמן. נאמן עליך. וזה דבר שבעצם אתה מבסס עליו את העניין הזה, ואדם שהוא באמת ירא שמיים, צריך להיכנס ולאכול. איזה אירועי תרבות אתם מארגנים? זהו, מעבר למסעדה שפתוחה בשבת, ובאמת מנסה לקרוא לשינוי תודעתי, בהתאם לעידן שאנחנו נמצאים בו. אגב, אני רק אגיד לך, שנייה, אני מפריע, מקום מושלם וטעים כתוב. אז אני רק אומר מה כותבים לנו בפייסבוק. אנחנו לא עושים פרסומת. זה לא רק מסעדה, הרי הייתי יכול בקלות לפתוח את המקום באופן רגיל, ולעשות מה שנקרא הרבה כסף. לפתוח מכונת קפה, למכור ארוחות בוקר, ולא להתעסק עם כל האילוצים הטכנולוגיים והמורכבויות האידיאולוגיות שאני נאלץ כל הזמן להתמודד מולם. החלטתי לעשות משהו אחר, לפתוח את זה בשבת, כדי שבאמת אנחנו נסתכל על היהדות שלנו היום ונגיד, אוקיי, אנחנו צריכים להשתנות, אנחנו צריכים להתאים את עצמנו בחלק מהמקרים, מבלי להיקרות רפורמים חס וחלילה, כמו שאנשים מאוד נזהרים חס וחלילה, שלא יתייגו אותם כרפורמים. זה מוביל לדברים אבסורדיים. אני אספר לכם שבשבת האחרונה קיימנו אירוע כמידי שבת, שאני מזמין מישהו שיבוא לדבר על נושא מסוים, אני מזמין אותך בשידור... לבוא, אני אבוא, מבטיח. בשבת. והשבת, אמרתי שהאירוע גדול, ובאמת יש בעיה של סאונד לפעמים, לא שומעים את המרצה, יש אנשים קול רך יותר, יש אנשים קול עבה יותר. ופניתי למכון צומת, זה מכון טכנולוגי שבעצם בא לפתור בעיות הלכתיות שקשורות לשבת על ידי טכנולוגיה, ובאישור רבני. ופניתי בתמימות, רציתי לזכור את הרמקול, שיש להם רמקול מיוחד שהם... הם מאפשרים להשתמש בו, שהוא לא מחלל שבת, הוא עובד על איזשהו מנגנים. נתנו לך או לא נתנו לך? התשובה הייתה שלילית, בגלל שאין לי תעודת כשרות של הרבנות. אז עכשיו אני, מאיה נותן לך משפט סיום ואחריה? זה פוליטיקה, זה פוליטיקה, זה לא ירושלים, זה לא האנשים בשטח. מיכל, לא רוצה שתחשבו שאין סובלנות בירושלים. אתה תסכים איתי שירושלים בירת. אני מסכים איתך, ירושלים נענת. אני מצטרף לאופטימיות שלה. ברור, מירב. משפט סיום, הר ציון. מה אנחנו עושים שם? אנחנו באים, אנחנו נראה דברים שמשתנים, אנחנו נראה ישיבה ביחד. אתם תראו מקום שהיה מקום מוזנח, מקום אלים, מקום שבו לא היה כבוד
בין אחד לשני, והיום באמת אחרי עבודה של שנים ועם המון רצון טוב של כל הכוחות שנמצאים בשטח, המצב משתנה, וזה בדיוק העניין. אז אני אגיד תודה למיכל שרז שילאור, למרב סטיין, ליונתן ודאי, אני אגיד, יאללה ירושלים, אחלה עיר, מקום מדהים, סובלני, כדי שמיכל לא תתעצבן עליי, בבל ימן בשבת פתוח, אתם מוזמנים לבוא ולעשות חברותה עם עוד אנשים, ואנחנו נהיה פה ביום שלישי, מזל טוב לועדי ליברפול, תודה לתמי שמה, אוהבים אתכם, נתראה ביום שלישי, סובלני, סובלני.